אני אישית מאוד אוהב משחקי survival, שאתה מתחיל בלי כלום, ואז מוצא נשקים, בגדים ועוד לוט שיעזור לך. המשחק שאתם רואים עכשיו למסך זה PlayerUnknown's Battlegrounds, משחק Early Access שיצא לפני כחודשיים בסטים. מדובר בעצם במוד המוכר Battle Royale, שבמקום לזרוק שחקנים למפה פתוחה ולהשאיר את המשחק פתוח, האזור שאתם בו אתם יכולים לשחק בעצם מצטמצם כל פעם, ואז בעצם בסוף המשחק יש רק שורד אחד. אז אין כזה דבר לא בא לי. בסופו של דבר המעגל קטן כל כמה דקות, וכך או כך אתם בטוח תפגשו אנשים. במשחק אין אוכל או טמפרטורה או עוד כל מיני דברים כאלה. פשוט צריך למצוא נשק וממש לעוף על המשחק. המטרה היא בעצם להישאר כל הזמן בתוך אזור המשחק, שזה המעגל הלבן במפה, ומן הסתם להרוג כל שחקן שאתה רואה. כמו שאמרתי, בסופו של דבר אתם בטוח תפגשו שחקנים, אז אין כל כך טעם לצוד אותם בהתחלה. אני אישית מנסה לשחק כמה שיותר פסיבי, מנסה פחות להיקלע לקונפליקטים פה עם אנשים על ההתחלה. זה פשוט מגדיל את הסיכוי למות מן הסתם, וזה גם שורף אותך. זאת אומרת, ברגע שהראית הירייה, אנשים יודעים שיש מישהו באזור. אז מה שאני אוהב לעשות בדרך כלל, אני נוחת במפה ומתחיל ככה להתקדם לאמצע מעגל, מוריד לי מהראש את כל העניין של המפה והלחץ, ותוך כדי אוסף ציוד בעצם. הבתים נניח שעברנו עכשיו, אז הם פתוחים, זאת אומרת מישהו היה פה, אז אין לי יותר מדי מה לבזבז שם את הזמן, אני פשוט אמשיך הלאה. המטוס שאתם רואים עכשיו מולי, זה מטוס שבעצם מפיל קרייט כל כמה זמן במפה. אותו קרייט, בעצם אותה חבילה מכילה איזשהו רובה טוב, או חליפת גילי להסווה, כל מיני דברים כאלה. אז באמת חבילה שווה, אבל ברגע שהיא נופלת, אז אנשים באמת מתאבדים על החבילה הזאת, אז כדאי להיזהר עם זה. אבל אם זה נוחת לידך, אז באמת שווה אולי לנסות להגיע לזה ראשון, יש שם דברים באמת שווים. מה שהתחלתי להגיד זה שככל שאתה מתקדם לסוף המשחק, אז אתה פוגש בעצם יותר ויותר אנשים, וכל תנועה קטנה שלך באמת יכולה לתפוס למישהו את העין, אז שם באמת בסוף צריך להיות זהירים, אבל עכשיו אני יכול לרוץ פה חופשי ולאסוף לוט מהבתים, לא דואג לזה יותר מדי. טוב, אז את המשחק מתחילים 100 אנשים, והמטרה היא כמובן לשרוד, אבל יש אפשרות לשחק לבד נגד 99 שחקנים, או בצמד שזה יוצא 49 זוגות, או אפילו רביעייה אם אתם רוצים, ואז בעצם זה 25 קבוצות במשחק אחד. 17 נשקים שונים, כאלה שתמצאו בכל פינה, וכאלה שתמצאו רק בדרופ של המטוס, ועל כל אלה בעצם אפשר להרכיב 35 attachmentים, כמו כוונות, מחסניות ועוד כל מיני. בסופו של דבר, איך לשחק ואיזה נשק לקחת זה באמת נטו בחירה שלכם. פה אין כלום. הוא M416 זה טוב. בוא נראה. אני אחליף אותו בשוטגן. בשונה מנשקים אחרים, ב-M416 אתם יכולים לשים גם קאט שונה וגם בעצם להוסיף ידית אחיזה. בעצם שפר את היכולות של הנשק, אז אני מעדיף לקחת אותו, שיהיה לי אותו על אוטומט, ואת ה-M16 בעצם אני אשאיר לטווח ארוך, זאת אומרת, הוא מלא יורה על בודדת. פיינקילרס, אוקיי. פיינקילרס זה ברגע שפוגעים בי, נניח והראו בי, אז ברגע שאני לוקח את הפיינקילרס, אז החיים שלי עושים לאט לאט ריג'נרייט, אז זה נחמד שיהיה. מה זה? נראה שיש עוד דרופ, זה אותו מטוס מקודם. בוא נראה יפיל משהו? לא. טוב. בואו נראה מה יש לנו פה. בקפק לבל 3 זה נחמד. יש בקפק לבל 3, וכנ"ל יש גם קסדה ווסט. בעצם ווסט והקסדה נותנים לכם הגנה כמובן, אז זה מתחלק לרמות. זאת אומרת, תיק יותר גדול, זאת אומרת עם רמה יותר גבוהה זה יותר מקום, ומן הסתם שקסדה וווסט עם רמה יותר גבוהה זה בעצם יגן עליכם יותר טוב. אז תמיד כדאי לשאוף למצוא אותם, אפילו להרים מגופות, כאילו באמת עדיף כאילו שיהיה לכם את הרמה הכי גבוהה. אף אחד. תמיד בשטח פתוח אני אוהב להסתכל עם אלט מסביב, שלא... מה זה פה?
הולוגריפיק, אוקיי. סבבה, לקחתי. מה יש לנו בבקתה? לא עוזר לי יותר מדי. בוא נראה. יש שהדלתות פה סגורות, אז... אוקיי. מדקיט זה נחמד, זה טוב. Bandages ו-First Aid Kit יכולים לרפא אותך בעצם רק עד 75%, אבל ברגע שיש לך מדקיט ולא משנה עד כמה נפצעת, אז זה באמת יכול לרפא אותך את כל החיים, להחזיר אותך ישר ל-100. זה נחמד שיהיה תמיד. בעצם... אוקיי, Bandages... וסט לבל 2 נחמד. קחתי. יש לנו פה... אנרג'י דרינק. אנרג'י דרינק תכלס כמו פיינקר, בעצם זה אותו הדבר. כדאי לאסוף אותם תמיד. מה יש לנו פה? לא. לא תודה. שמע הרבה יריות ברקע. שזה אפילו מאיפה שבאתי. טוב, בוא נראה, בוא נעבור זריז. עוד תחמושת ל-M16. אוקיי. יש פה משתיק ניקח. אז כבר יש לי. מבחינת נשקים נעלה אני מסודר, אני לא אחליף את אף אחד מהם. מה עוד יש פה? בוא נראה. קאט לקחתי אנרג'י. טוב. שומע רכב. מה זה? יש פה רכב באזור. נראה שהוא ממשיך הלאה. טוב, בוא נראה מה יש פה. לא עוזר לי יותר מדי. מבחינת המעגל הלבן, נראה לי שאני בסדר. נמצא בעצם בתוך האזור הלבן, אז בעצם המעגל הכחול לא יגיע אליי. בעצם אם אתם תסתכלו בצד ימין, אז הדמות שלי נמצאת על הריבוע הלבן. זה נחמד. אנחנו עמוק בפנים גם. אז אני יותר יודע מה לדאוג. אפילו שיתאפס אני עדיין בפנים. שרנו 28, ברקע נשמע כל הזמן יריות, אז אני כל הזמן אסתכל לראות כמה באמת אנשים נשארו במשחק. עד עכשיו לא ראיתי אף אחד במשחק, רק שמעתי יריות מסביב. אבל... הנה הוא. אוקיי. רק דיברתי. בוא נראה, פאק. פאק. טוב, אני כבר לא אוכל לעשות ללוט, לפחות יש לי פה רכב. נתחיל להסתבך אפילו יותר מדי, פשוט ניקח וניסה. כמו שאמרתי בהתחלה, השאיפה שלי זה תמיד להגיע לאמצע של המעגל, ואז בעצם לא נצטרך לדאוג יותר מדי כשהוא מצטמצם. בוא נראה. איפה זה האמצע? יש פה את הבית ספר הזה. כדאי קודם לעשות לוט לא. היו פה כבר.
אני באמת אלך פשוט לבית ספר. נתחבש שם ונראה מה נעשה. אבל להישאר בתים אני כבר לא אוכל. א' כל מישהו היה פה, אז אין לי יותר מדי מה לחפש. ב' לא חושב שזה יותר מדי, אני צריך עדיף להיות באמת בבית ספר. בוא נראה. יש פה איך לעלות, אוקיי. בוא נראה, אולי נמצא פה אפילו משהו. מה זה? לא מעניין. אני חושב שפה אני אשאר עד אשר הלבן יגרום לי לצאת בכוח. נראה מקום בסדר. אם אני אראה לקומה למעלה, אני חושב שיש קומה שלישית גם. מה זה? לא. בוא נראה. כן, יש קומה שלישית, אוקיי. איפה המדרגות? אוקיי. יש עוד אחת? לא. אוקיי. הכי גרוע זה להיות על הגג לפי דעתי, כי אז באמת יכולים לצלוב בך, ואין לך באמת איפה יותר מדי איפה להתחבא. מה זה? גז מסקט, לא. כל פה כזה דות רמה אחת, לא צריך אותם באמת. בוא נראה. אוקיי. מעגל לבן מצטמצם לטובתי סביב הבית ספר פה. אני מקווה שהוא באמת ייסגר על הבית ספר שלא צריך לצאת החוצה. כי בינתיים יש לי פה אחלה תצפית על כל האזור. מה זה? מישהו נוסע בבאגי. הנוסע. ככה או ככה הוא יצטרך לבוא לשם. מה? ככה או ככה הוא יצטרך לחזור, כי המעגל הכחול יצטמצם עוד דקה, אז בעצם הוא יעבור את הגבעה הזאת, אבל הבנתי איפה הוא. אוקיי. זה למעלה שם בסלעים. אני רוצה לתת להב פיק אם הוא יציץ, אבל בינתיים 30 שניות. טוב, נראה שהוא יחכה שם עד שהכחול יגיע אליו. יש לו אפילו עוד ראונד שלם, זאת אומרת הכחול עכשיו מצטמצם ואז יהיה לו עוד קצת זמן. נכון, גבעה. מצטמצם מעגל. What the וואו. איפה הוא הגיע? נו. אוקיי. אוקיי. אני ככה קטן מתקית. וואו, זה היה קרוב. שמעתי אותו אפילו מגיע. בוא נראה מה יש לו. יש עוד מישהו אולי? לא.
מנוע זריז. כוונת, אוקיי. סגור, יש לו קצת תחמושת, בוא ניקח. זהו. אוקיי. הנה זה בגבעה. בוא הנה. סגור. איך להתחיל לרוץ. פאק, המעגל מצטמצם. נשמע יריות אבל פאק, אני בחוץ. מה? לא. סבבה? לא. קום רביעי. אם הייתי שם לב למעגל הכחול, אני בטוח שהייתי יכול להרוג עוד איזה 1 או 2, או אפילו לנצח את זה. טוב. זהו בעיקרון הסרטון. אם אתם רוצים לראות עוד באטלגראונדס בערוץ, שמנו לייק אם אהבתם, תרשמו לי בתגובות מה דעתכם. כנסו לטוויטר של הערוץ אם אתם רוצים לדעת מתי עולה סרטון חדש, או סתם כדי לדבר. אנחנו ניפגש בסרטון הבא.